בשיעורים האחרונים יצא לנו לשמוע על נצר ועל הסיפור שלו ועל האופי המדהים שלו, הבן אדם המדהים שהוא היה. אותי אישית מאוד מרגש שהוא היה בערך כתבה שלו בחול, והוא היה במקום בטוח, ובזמן הכי מסוכן להיות במדינת ישראל הוא בחר לחזור ולבוא ולהילחם. בסופו של דבר הוא הקריב את חייו בשבילנו. ממש רואים לפי העיניים שלו ולפי החיוך שלו שהוא בן אדם טוב ושהוא היה משמעותי לכל כך הרבה אנשים. אני ראיתי בסרטונים שלו שהוא כמו במשפטים, שהוא מחפש רק את הטוב, וגם במותו הוא חיפש רק את הטוב באנשים, הוא חיפש לעזור ולאהוב. והוא גם אימץ כלב, וזה מאוד קרוב אליי אישית, גם אני עשיתי את זה. והסיפור שלו מאוד נגד. ברגע שאתה מדבר עם מישהו, להקשיב ולתת לו כמה שניות לסיים בשביל להקל את מה שהוא אמר. מה שלמדתי מנצר זה תמיד לחשוב על אחרים לפניך, תמיד לדאוג להם, תמיד לרצות הכי טוב למדינה, לחברים, למשפחה. מאוד חשוב בעצם לתת לכל בן אדם את הרגעים שלו ברגע שהוא משתף ולא ללחוץ. ובאמת בסופו של דבר כאילו זה יקדם אותנו להיות חברה יותר טובה. ומתישהו באמת יצא מהטנק לראות אם החברים שלו בסדר, זה באמת היה רגע שגרם לי ללמוד שאין דבר חשוב יותר מלראות ולהיות בטוח שהקרובים אליך יהיו בטוחים. שהוא היה נראה בן אדם מאוד מאוד אהוב ושהוא תמיד דגל באהבת חינם. ואני בתור נער, אני גם אקח את זה כמובן למקום החיובי של לעזור יותר, לכבד יותר, לאהוב יותר את האנשים. ואני לוקחת על עצמי מהמורשת שלו לאהוב אנשים ולהסתכל להם בלבן של העיניים ולקדם את הערכים שהיה לו חשוב לקדם ולהעביר אהבה ונתינה וכבוד ואהבת חינם. אז כמו שגם בנופלו, אנחנו יודעים שהוא לא מת לשווא, הוא עומד להגן על המדינה ועל החברים, ובזכותו אני כאן עומד היום. ואני חושב שלקחת את המורשת שלו, של להפיץ את הערך של האהבה, לכבד יותר, לאהוב יותר, ולהעריך יותר את האנשים, כמו שהוא העריך את החיילים שלו והקריב את החיים שלו בשבילם. מראה את האהבה שלו למדינה ולאנשים פה, ואנחנו מוקירי תודה. משתתף בצער, חש את הכאב, מרחם כמו אבא, רוב הזמן אוהב, לפעמים כותב גם פרח מלבלב. אלוהים שומע את בכי הלב, משתתף בצער, חש את הכאב, מרחם כמו אבא, רוב הזמן אוהב, לפעמים כותב גם פרח מלבלב.